אנא אל אלוהים, אדוני מחול לעווני, וכפר לאשמתי, וכסה על עלומי, והשיבני אליך ואשובה, בשובה ונחת. ושובה אדוני, ואל תשפוך עלי חמה וצער, ואש קצפך בי אל תבער. כי מה אני ומה חיי, ומה חמדת מאוויי? מה פשעי ומה רשעי, ומה יתרון לאדם בכל עמלו, ומה מחמדיו בימי אבלו? אדם ילוד אישה כצר ימים, מלא חרפה ובושה, ברובם רוגז ופחד ואימה, ורש ואיש תככים אשר הלך חשיכים. ענה, אל תפן אל רשעי והשמי, חדל ממני כי הבל ימי, חדל ממני והבליג המעט, בעמל ידיך אל תבעט. התבקש לרוח הולך אשר כעשן ינדוף, את הקש יבש תרדוף, אם גברו פשעי נגדך, אשר ידהם עבדיך. גברו מהם רחמך וחסדיך, גלוי וידוע לפניך שפלותי וחסרוני ודלותי. ואם חטאתי ופשעתי והרשעתי והביתי למעלת כבודך, מה יזיקו אשמותי? לגדולת עוז יקריך, מה יראו עוונותי? וכל החסדים שאתה עושה עם כל בשר, מהדרת גדולתך מה יחסר? לכן אל חי מכל עוונותי, כי אין בהם כוח להזיק לכבודך. עשה עמי חסד ממה שלא יחסר עמך. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה ברחמיו שמיים וארץ. אתה הוא מלך מלכי המלכים, יתברך שמך, יתגדל שמך, יתהדר שמך, יתוועד שמך, יתנצח שמך, ישתבח שמך, יתנשא שמך, וזכרך לעולם ולעולמי עולמים. מושבך על כיסא הכבוד, וחיות עולות בכיסא כבוד. אתה אש וכיסאך אש, וחיות הקודש אש, ומשרתך אש לוהט. אתה אש אוכל האש, שר על כל השרים, ומרכבותיך על כל האופנים. בך יצדקו סלע, צדקותיך ירוממו. לך יפצחו פה ויענו ויאמרו, אדוני, אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ, אשר תנה הודיך על השמיים. אתה קדוש ושמך קדוש, אתה אדיר ושמך אדיר, אתה אמיץ ושמך אמיץ, אתה אמת ושמך אמת, אתה ברוך ושמך ברוך, אתה גדול ושמך גדול, אתה גיבור ושמך גיבור, אתה גאה ושמך גאה, אתה דגול ושמך דגול, אתה אדור ושמך אדור, אתה ותיק ושמך ותיק, אתה ועד ושמך ועד, אתה זך ושמך זך, אתה חסין ושמך חסין, אתה חי ושמך חי, אתה טהור ושמך טהור, אתה יחיד ושמך יחיד, אתה מרום ושמך מרום, אתה נורא ושמך נורא, אתה נערץ ושמך נערץ, אתה סומך ושמך סומך, אתה איזוז ושמך איזוז, אתה עתיק ושמך עתיק, אתה פאר ושמך פאר, אתה צדיק ושמך צדיק, אתה צח ושמך צח, אתה קדוש ושמך קדוש, אתה רחום ושמך רחום, אתה שדי ושמך שדי, אתה תמים ושמך תמים. ברוך אתה, האל הקדוש. ויהי רחמך, אדוני עלינו, ותחוס ותרחם עלינו, ועל כל סגולתך, ועל כל עמך ישראל, ויאמרו הכל אדוני הוא האלוהים, ואתה תפיל מלפניך את כל אויבינו. אנא, רחום וחנון, רוכב ערבות,
יושב זבול, שוכן מעון, יושב שחקים, יושב על כיסא הרחמים. וברקיע השביעי כולו אור שבעתיים, ומאורו יבעיקו כל המעונות, ובו כיסא הכבוד נכון על 4 חיות. ובו אוצרות חיים ואוצרות נפשות, ואין חקר ואין תכלית. ומרוב אורה האיר הארץ. ומלאכים אחוזים בעמודי אור, ואורם כאור נוגה, ולא יכבה. ועיניהם כניצוצי ברק, ומעמדם על גבי אור. מפארים באימה אל היושב על כיסא רם ונישא, כי הוא לבדו, ואין שום זר איתו, ואין אפס בלתו. מקולו ינועו אמות הסיפים, וחילותם עומדים לפניו, ולא ישורו דמות פניו, כי הוא נסתר מכל, ואין אותם יכולים לראותו, ויחרדו, ודמותו מכל נעלם, ודמות כל ממנו לא נסתר. מגלה עמוקות מיני חושך, ויוצא לאור צל מוות. ויודע מה בסתרי אופל, כי אור עמו חונה. וכסלמה עוטה אור, יושב בכיסא האור, וסביבותיו עיניים אור. וחיות ואופנים ינשאו, והם המעופפים, ולהם 6 כנפיים, ובכנפיהם יכסו פניהם, ולמטה יתנו פניהם, ולארבעתם פונים פניהם, ולא ירימו למעלה פניהם מפחדו ואימתו. והם על גביהם עומדים לפניו, כיתות כיתות, וטובלים בנהר טהרה, בנהר דינור, מתעטפים באש לבנה, ועונים בקול חזק ואמיץ, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. והוא מקום לכל המעשים, והוא מקדם לכל העולם, והוא מקדם לגן עדן, והוא עוד עד לא שמיים וארץ, והוא לבדו, ואין זר איתו, ואפס בלתו. ענה אדוני אלוהי הרוחות, אדון הרחמים והסליחות. פנה אליי וחונני, בטרם אקרא אליך, ענני, ועל כמפעלי תדינני, ולמפגיע לך אל תשימני. ומשעון קמים תצילני, ובצל כנפיך מרוחסי איש תסתירני, ומאויבי פצני, ומרגשת פועלי אבן חלצני, ומבור דלותי ועניותי תריצני ותרימני, ותחפוץ בי ותרצני, וחזקני לעבודתך ואמצני. ומלא חפצי ואל תשדד רבצי, ובנה פרצי והרחב לחצי, ורפא מחצי, והשיבני אליך בטרם עת קיצי, ואל תסתר פניך ממני בטרם מלך ואינני. אנא אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, השוכן בשמי שמיים מעונך, בושתי ונכלמתי להרים פניי אליך. שברה ליבי לשאת עין מול גדולתך, כי נבזה וחדל אישים כמוני, איך יעמוד נגדך? אבל נשענתי על גודל חסדיך, וממך נסתי ושבתי ידיך, כי אין לי בלעדיך. לכן עיניי תלויות ורעיוני לשמי קודשך צופיות. פקח אלוהי עיניך, ועטה אוזניך אל הרינה ואל התפילה ואל התחינה, אשר עבדיך מתפללים לפניך בנפש מרה ורוח נחאה. ואתה אלוהי, הנה באתי היום לפניך, מתחרד מפני גבורותיך, לשאול ממך שאלה וכוח, לפתוח לי סגירות שעריך. ואני לא באתי לזכור השמות, אלא לייחד ייחודך ולמהר לעבדיך, שיעשו בכוח השמות הקדושים. ובאתי כעבד לפניך, קורע ומשתחווה לפניך, והנני מודה שאתה אלוהי בראתני לכבודך, ואני מעשה ידיך מעפר רימותני,
ובאש רוח מים ואפר יסודות יסדתני, ונשמה ממקום עיניך שמת בעברי, להגיד נפלאותיך. רם ונישא אתה הוא אלוהי, ואני המתפלל עבדך באתי היום לפניך, להודיע עוצם ייחוד תעצומך וגודל פלאות צבאותיך. ואני אומר בשבח פלאותיך אלוהי, ברוב גדולתך דליתני היום, ומעפר הקימותני, לאמור פליאותיך באתי מרום תעלומות, ותפארתו עמדו טמאים, מלאכיו השומרים בראותם מעשה ידיך, בהילוכם ומעמדם וישיבתם, הכל בסדר שלם. אנא האל הגדול הגיבור והנורא, עושה גדולות עד אין חקר ונפלאות עד אין מספר, הבורא כל נברא, הממציא יש מאין ותשועתו בהרף עין, הנוטה תבל על תוהו ומקווה מים על פני בואו, הנותן באוצרות תאומות וכונס כנד כל המימות, הנותן בים דרך ובמים עזים נתיבה. יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו לבני אדם, כי רצם, כי הם הראו מעשה אדוני ונפלאותיו במצולה, כשלחו חיצי וברקי נוראותיו. קולו שובר ארזים וחוכמת חכמיו תתבלה, יעמוד רוח שערה וירקידם כמו עגל, יצעקו וישקיט שעונם, ונהר יעברו ברגל. כי למען הראות כוח מעשיו לכל העמים, יצר אדם עובר אורחות ימים, תיקן את רוח עם מעט ועם שרוח. מי המשביח בסוג גלי שעוניו, מי הנותן חול גבול על פניו, מי המשקיט המונו לרגעים, ויקראנו ל12 קראים. הלא אלוהי ישראל מושיע, והוא ישקיט ומי ירשיע. אתה האל עושה פלא, אשר הכל בזרועות עולה, הנוטה חדוק שמיים וכאוהל תמתחם, ובאחריתם כעשן תמליכם, הנותן שמש לאור יומם, חוקות ירח וכוכבים תזריכם, תוציא מזרות ביתם ואיש על בניה תנחם. אתה הוא אדוני האלוהים, אשר בחרת בנפש אליך תמים גואל ישראל קדושו, המעביר בים צונו ורכושו, ראו חמיים יכילו וירגזו, אף כי ליבות בני אדם נפלאותיך יחזו. הושיענו מטיט ורפש, כי באו מים עד נפש, למען שמך אלוהי השמיים, ינצלה משונאינו וממעמקי המים. קרבה אל נפשנו גאלה, ואל תשטפנו שיבולת מים, ואל תבלענו מצולה. ענני אדוני כי טוב חסדך, ואל תסתר פניך מעבדיך. וחטאות נעורי ופשעי אל תזכור, ונפש תורך אל תעבור. ארוממך בקהל עם ובמושב זקנים, בנפלאותיך יביעו. על זאת תתפלל כל חסיד אליך, לעת מצוא רק לשטף מים רבים, אליו לא יגיעו. כי אתה קרוב לקורך, ומקרב ישע ליראיך, וחטאתי תשליך במצולות ים, ועלני משעון מים כבירים יישאו דוח ים. הרחק מנגד עיניך דברי עווני גברו, והרחק ממני כל משבריך וגליך, ועלי לא יעבורו. תבוא לפניך אנקת אסירי תלאה, המתחננים אליך בקולם, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם, אשר הגענו לעת כזאת, ועמך ישראל בשבי ובצרה, מבקשים את רחמך ואת ישועתך. אלוהי ישראל, ואתה אלוהי, הנה באתי היום לפניך, מתחרד מפני גבורותיך, לשאול ממך שאלה, לפתוח לנו סגירות שעריך, ולא באנו לזכור השמות, אלא לייחד ייחודך. ובאתי כעבד לפניך, קורע ומשתחווה לפניך, והנני מודה שאתה אלוהי בראתני לכבודך, ואני מעשה ידיך, ומעפר הרימותני,
ובאש רוח מים ואפר יסודות יסדתני. ונשמה ממקום עיניך שמת בעברי, להגיד נפלאותיך, רם ונישא אתה הוא אלוהי, ואני המתפלל. באתי היום לפניך, להודיע עוצם ייחוד תעצומך, וגודל פלאות צבאותיך. מבקשים מלפניך, עמך ישראל, את רחמך הגדולים והנוראים, להושיע אותנו מבית חושך וצל מוות. ואני אומר בשבח פלאותיך, שמע אל תפילת עבדיך ואל תחנוניו, ותשמרנו ביום ובלילה את כל עמך ישראל בכל מקום שהם, מן המזיקין ומשדין ומחולאים רעים ומכל גזרות קשות המתרגשות לבוא לעולם, ומכל מיני פורענויות ומחבלים, וצווה למלאכיך הקדושים שיעירו שערי ליבנו ויפתח ליבנו בתורתך. ואתה ידעת שאנוכי עפר ואפר, רימה ותולעה, נכה לב ושפל רוח, צל עובר וציץ השדה. באתי להפיל תחינתי לפניך ולבקש רחמים לפני כיסא כבודך, כי אתה קרוב לכל קורך ומצוי לכל דורשך. ועשנה בקשתי ברצון מלפניך, ומהר שאלתי, כי אתה יצרתני ואין לנו אל אחר מבלעדיך. אנא סלחנה לעווננו כגודל חסדיך, ככתוב ויאמר אדוני סלחתי כדבריך. אדוני שמעה, אדוני סלחה, אדוני הקשיבה ועשה אל תאחר, למענך אלוהי, כי שמך נקרא על עירך ועל עמך, כי עמך סליחה למען תברא. אחרי אדוני אלוהיכם תלכו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ואבקש מלפניך היושב בשמיים, מלך רחמן מלא ברחמים, אשר אוזניך פתוחות לשמוע ענקת אסיר, יודע מה בחשכה, יסברו יורדי בור אל עמיתך, ומבית כלא יושבי חושך, יעלה ויבוא ויגיע ויראה, תחנוננו לפני כיסא כבודך. המרחם על כל יצוריו, פודה ומציל בכל עת צרה וצוקה. רחם על כל עמך ישראל, רחם על כל הנתונים בשבי, הנמצאים בכאב, כלואים תחת הברזל. רחם עליהם ותוציא אותם מהר מאפלה לאורה. ריבונו של עולם, מלך רחום וחנון, כאשר ענית ליוסף אשר הריצו מן הבור, ולדניאל מגובה האריות, ולכל אשר אמרת לאסירים צאו. ריבונו של עולם, אודיך בכל לבבי ולשמך זמרה, אדוני מתיר אסורים. ויהי אדוני למשען לי, ויוציאני למרחב, יחלצני כי חפץ בי. משכיל לדוד בהיותו במערת תפילה, קולי אל אדוני אזעק, קולי אל אדוני אתחנן, אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד, בהתעטף עלי רוחי, ואתה ידעת נתיבתי, באורח זו אהלך, תמנו פח לי, הבט ימין וראה, ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי. זעקתי אליך אדוני, אמרתי אתה מחסי, חלקי בארץ החיים. הקשיבה אל רינתי כי דלותי מאוד, הצילני מרודפי כי אמצו ממני. הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, בי יכתירו צדיקים כי תגמול עלי. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וקיים בנו הפסוק, ויקנא אדוני לארצו, ויחמול על עמו.
וידעתם כי בקרב ישראל אני, ואני אדוני אלוהיכם, ואין עוד, ולא יבושו עמי לעולם. באדוני מציון ישאג, ומירושלים ייתן קולו, ורעשו שמיים וארץ, ואדוני מחסה לעמו, ומעוז לבני ישראל. וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם, שוכן בציון הר קודשי, והייתה ירושלים קודש, וזרים לא יעברו בה עוד. ויהודה לעולם תשב, וירושלים לדור ודור, וניקתי דמם לא ניקתי, ואדוני שוכן בציון.